מה, אין לך חץ? יש לי חץ, אני מסתכל לכיוון הבית. אתה מתחתיי. הייתי עם הגב לזו. שבון, לא פאקט, ב-76 מטר, איפה אתה? לעזאזל? מתחתך. ממש מתחתך, עוד פעם יוסטון, הנה יוסטון קיבלתי עכשיו, אופה. רוצה ששתינו נתפוס יחד. רוצה ששתינו נתפוס יחד. אני חושב שתפס אותך גם. אם המצלמה נסתרת?